ערב טוב, אנחנו ברדיו החיים הטובים, אנחנו החיות הטובות, איתי באולפן, דיטי אלון. ערב טוב שירי. אהלן, דיטי. למה נפגשנו? את אמרת שאת תספרי לי בעצם מה אנחנו עושות כאן היום, ויש לנו ככה תוכנית חדשה, נכון? כן, אבל לפני הכל, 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 אני רוצה לברך אותך. אותי? כן, תפרסם לך בוקר שיר. אוי. לא אוי. בעיתון הארץ, בגלריה. לא כל יום חברה מתעוררת ורואה את השם של החברה שלנו, שיר שהיא אוהבת, בעיתון. אז תודה, וישר הלכתי להכין סנדוויצ'ים. לא זכרתי את זה. לי הוא המתיק את התה עם הדבש והג'ינג'ר לגרון הכואב שלי מאוד. אז תרגישי טוב, כי אני שמעתי שאת ככה... כן, ואני נורא רוצה לקרוא אותו. את השיר שלי? את השיר בתור שלך, פתיחה? בתור פתיחה. אני חושבת שזה ספתח ראוי... היא עושה לי פה הפתעה. לקונספט של התוכנית, כן, זה הפתעה. וגם כי בטח הקול שלי יעלם עוד מעט, אז תני לי תחלה ככה, שתהיה משובחת. לכי על זה. אז השיר של שירי. השירה שלי ואני נחות על כתפי האירוניה, מפצחות לגרעינים על הראש. לפעמים, כשכיוון הרוח משנה את הנאות הגרביטציה, אפשר לשמוע את הקליפות, לוחשות לאחור. שירים של אחרות, זה לא מה שהיה פעם. זה לא מה שהיה. תשמעי, שירים של אחרות, אם כאלו שירים, אז הביאו נע הוא מהר. תהיתי, תודה. תפתעת אותי, ואני חייבת להגיד שאני ככה מופתעת. אנחנו כאן ברדיו החיים הטובים, אז חשוב לי להגיד קודם כל, רואי, שוחת ערב טוב, כיף לנו באולפן הזה. אנחנו עוד יותר מאוחר נדבר, יש לנו אורח, הוא בינתיים יושב מאוד שקט כאן. חרישי. בעצם אנחנו נפגשות בתוכנית שנקראת החיות הטובות. לקח לנו ככה איזה זמן להתבשל עליה, נכון? זמן להתבשל, ואת יודעת ששאלו אותי על השם, מה זה החיות הטובות? אני ראיתי שדווקא הטבעונים ישר עשו לייק. כן, אבל זה נכון, כי באמת אהבת החיות והחיוניות והחיות הזאת היא אינפוזיה כזאת אצלנו. את יודעת שאני פעם שאלתי את רון דהן, ככה משורר, עורך, פעיל אקטיביסט טבעוני, אם יש דבר כזה כתיבה טבעונית, אם יש משהו שמחלחל למילים. עכשיו, את השם, השם נבחר בצורה אינטואיטיבית. אמרתי, רדיו החיים הטובים, מי אנחנו? מי אנחנו? החיות הטובות. והוא אמר לי, אין דבר, זאת אומרת, זה כבר בילט אין בתודעה. אז יש דברים שהם קוראים, אנחנו נדבר אחר כך אולי על תת מודע קצת. כן, זה יהיה חלק... על מה באנו לדבר היום? פוליטיקה? לא, סליחה. לא, פשוט נזכרתי פתאום בחוות החיות, באנשה, והכל משל פוליטי. הכל פוליטי. כן, גם התוכנית שלנו תהיה, באמת מה שאמרת, גם על השם, מעין סוג של תצפית אינטואיטיבית כזאת, שאנחנו, כן, את יודעת, אנחנו אוהבות... הכתיבה היא ברובה אינטואיטיבית, ואני חושבת שרדיו קצת דומה לשירה באיזשהו אופן. יכול להיות. פעם שמתי לב לזה. יש כאלה שתופסים שירה גם כרדיו. כסוג של מלאכה, אנחנו כולנו בעלי מלאכה סך הכל. בכל אופן, אני חושבת, כמובן, עם המוזיקה המתאימה. כן, כי אני דווקא הולכת להפתיע אותך עם מוזיקה אולי לא מתאימה. כן, אני יודעת ש... יש דבר כזה מתאימה. בסדר, בפעמים הבאות אנחנו נתחשבן. כן, זה הודיתי שלחה לי כל מיני שירים שהיא רצתה שאני אשמיע, ואיכשהו אני אמרתי, תקשיבי, אני הולכת להירדם. אז לדעתי אני דווקא אפתח איתך באיזה שיר. בואו ניכנס ככה לאווירה ונשמע, טוב, חלומות מתוקים שיהיו לכם עם מרלין מנסון, אנחנו יוצאים לשיר ונושמים עמוק מאוד. אוויר.
דיתי. כן, שירי. אנחנו פה ברדיו החיים הטובים, ואני תוהה, אם ככה נשמעים החלומות, אז איך נשמעים הסיוטים? כן. את שמת לב שזה היה מרלין מנסון. מרלין. מונרו. כן. מלאך, סוג של. וצ'ארלס מנסון. יש לי מטריה של מרלין. יש פה איזושהי החלאה בין מרלין למנסון, ולא סתם בחרתי בזה. אני מתארת לעצמי למה. למה? כי אולי כי... כי ניגודים נמשכים. ניגודים נמשכים. דיתי, את המשכת אליי? בשידור? תלוי למה את קוראת משיכה. אנחנו שתינו מסכימות. חייתית, החיות הטובות. כן, בדיוק. טוב, החלטנו, אנחנו יודעות הרי שזו לא תהיה תוכנית מהנהנת. שתינו... זאת אומרת, יש קונפליקט? וקראו לי? לא יודעת אם יש קונפליקט, אבל אנחנו הרי מאוד שונות. באמת? לא שמתי לב. לא, ממש לא. אני תמיד לובשת שמלות ורודות, מתחלת עם נקודות, ואת עם שחור ורשת. בלט זה שירה על הקווים, ואת עם הגוטי והסקס אפיל והשיער על הפנים. אני חושבת שזה באמת לא רק הנראות. יש בינינו שוני, ודווקא בגלל זה... את זוכרת איך קיניתי אותך בתוכנית כשערכתי אותך? האמת שנפגשנו כבר פעמיים בשידור, פעם בזמן המלחמה, ואני אמרתי, לא נצטרך לחכות לעוד מלחמה שתפרוץ בשביל שניפגש. אז בסדר, בואי נעשה רדיו בלי מלחמה, נעשה אהבה. ואיך תמיד קראתי לך? אשת השגריר, נכון? זו שהולכת עם התיק הקטן המתאים לנעליים, ונמצאת במסיבות כאלה קוקטייל, אז... זה היה הדימוי הראשוני שעלה לי, אבל בטח טעיתי. קצת. הפרגמנטים היפים ככה על הקיר עם ה... כן, את יודעת, את... עם הקרדיגן היפה שמונח לעת ערב. כן. כל מה שאני לא יכולה לעשות. אני לא יודעת, את הגדרת עצמך לא מזמן כמחשפה שמעלה את עצמה על המוקד. מתי זה קרה בדיוק? התיישבנו באלבי... התיישבנו לפני מספר דקות. ופגשנו אנשים שאמרו, אוי, איזה תמונה! אבל לא קראנו את השירים. מצילם, כן. לא, זהו. ואני תמיד אומרת, מה, אתם לא באים בשביל הכתבות? אז אנחנו פה בשביל הכתבות עומק. ואת יודעת, בשיחה המקדימה בינינו, את אמרת לי משהו שאת כתבת וזכרתי. נעקצתי בסוף הקיץ ממחשבה על דבורה, ובכל זאת היא עדיין חיה. וואו. את זה אני אמרתי. את זה את אמרת. כנראה שזה היה בקיץ. כן. בינתיים יהיה חם שוב. כן, ואני חושבת, את יודעת, שאמרת לי, בואי נעשה רדיו ביחד, אז אמרתי, כאילו, מה יהיה החוט המקשר? והגעתי למסקנה שבאמת אנחנו מנשימות מחשבות ביחד. מנשימות מחשבות זה יפה. כן, שבאמת, גם אם הן שונות, יש בינינו, אני לא אוהבת את המילה סיור מוחות. את אמרת לי, אבל משהו אחר, למחשבות יש נשמה. נכון. ואני אמרתי שזה לא שאני דפוקה, זה שהלב שלי דפוק, משהו כזה, לא. נכון, זה לא אני, זה הלב שלי מניאק, אם אני לא טועה. זה הלב שלי מניאק, נכון, זה הלב שלי מניאק, נכון. כן, ואמרת שהכתיבה זה למעשה אאוטינג לתת מודע. או, על זה אנחנו עוד נדבר. אני אמרתי שאני רוצה לעשות לה גם שיימינג לתת מודע שלי היום. כן. אז אולי מישהו פה יעזור לנו עוד מעט. כן, וזהו, אז אני, אז באמת, את יותר... מסמן את השפה. את באת לדבר עלינו? אני באתי לדבר כי אני לא חושבת, אני רוצה שאנשים ידעו למה הם נכנסים. כמו שגדי נבון אומר, את יודעת לאן הגעת? אני לא מכירה, אבל... יש משהו כזה, זאת אומרת, זה תמיד כמו הפתח של הגיהנום כזה. אוקיי. אקספוזיציה כזאת. אוקיי, אז אני חושבת ש... זה כמו הפואיה כזה של הגיהנום. הפואיה, כן. מה שאנחנו עושות כרגע, לא? המסדרון של ה... יש לזה איזשהו שם תנכי, אני תכף אסחר בו. של הלא מקובלים. כן. השורה האחורית. אז זהו, אני חושב, את גמרת להציג את התוכנית או שאת רוצה לספר לי עוד משהו שאני אדע אחר כך? אני חושבת ש... לא, את יודעת, אנחנו נגלה את זה הרי תוך כדי ונגלה את זה למאזינים, ניתן להם... את זוכרת שהזמן אורח? הזמן אורח, בטח הוא יושב ממני ומחכה ו... הוא דווקא, אני נורא רוצה ככה... כן. אז חשבנו שבאמת, בגלל שזו תוכנית ראשונה, והמציאות כל כך מתוסבכת והזויה. אל תגלי. לא, אני לא מגלה. אז מה? אז נסדר את הכאוס? אפשר לסדר את הכאוס עבור אנשים? אנחנו נדבר אחר כך אם השירה יכולה לסדר את הכאוס, אם יש משהו שיכול. אבל לפני כן הייתי רוצה לקרוא איזשהו קטע. זה אף פעם לא יהיה קצר, אבל אנחנו ננסה לעשות את זה, וזה יהיה... זה הולך ככה. זה הולך להיות... אנחנו כבר נאהב מעבר לשורות, באחד הקצוות, היכן שנופלים מן החלון.
כי השירה מחפשת את המילה האחרונה, לשווא. היא איננה בחדר החשוך שפינתו בוערת באור כחול הבא מן המסך. היא לא נולדה במילונים הנשכחים המובקים. גם שפת הרחוב החיה על המדרכה ובכבישים, בסמטאות ובמועדונים, לא מצאה אותה, לא המציאה. אנחנו כבר נאהב מעבר לחלום. גם הוא, כמו חיי היומיום העייפים, אפילו ברגעים המאושרים, לא כתב אותנו בשפת הדימויים. לשון סתרים של כאבים ותאבות, כתובות, חקוקות ואותיות מקועקעות, לא ידעו אותנו ולא פיסלו את המילה האחרונה של עצמות האהבה שלנו, שמותחות כמו יתדות את האור והבשר של הגוף. א', זה שיר של א', א', אתם אולי מכירים אותו בתור א', לא א', מבית הנשיא, נכון דיתי? זה לא א' הזאת, בלי פיקסלים, לא שותקת, זו א' של הכתיבה, א' הלא נחה. הפיקציה אומרת ששמו, שבעל השטרות. שבעל השטרות, איזה שם טעון, אני חושבת שזה של רטוש, אמא שלי אמרה לי. ישר ידעתי שהוא מסקרן אותי, כי זה איזשהו רפרנס מאוד יפה. הוא רב אלילי. הרזומה הרשמי אומר אבינועם חקלאי, קרימינולוג, פסיכותרפיסט, מלמד פסיכואנליזה, גם לומד, מטפל באוריינטציה לקניינית. האם נגמרו לי המילים הגסות? הצלחתי להגיד הכל. ערב טוב, א'. ערב טוב. ערב טוב. הנה, זה הכל שלו. איך הייתה הצגה קודם כל שלך? איזו הצגה? לקן אומר שהשפה היא הרהור אינטלקטואלי על מה שהוא קורא לו הללנג. תרגמו את זה כבלה, בלה, בלה לשון. אני חייב להגיד שבמצב התודעתי שנמצא עכשיו, זה באמת נשמע לי כמו בלה, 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 בלה. את הצגה טובה מאוד. ללנג א'. רגע, ללנג זה מילה באבן שושן, רגע, כתבתי לעצמי. ללנג זה כמו דדה כזה, בעצם איזשהו מלל. גגה, דדה, בלה, בלה. בעצם משהו תינוקי כזה? כן. היסוד החומרי של השפה. ובעצם איך אנחנו, אנחנו עושים בזה סימנים, נכון? זה התחיל ככה רק. אנחנו מנסים לתאר את החוויה שלנו בללנג באמצעות השפה וחוקי השפה, כמו המטאפורה, המטונימיה, המילים, ההבדלים ביניהן, מילות הקישור, הפעלים, הזמנים. ואנחנו תמיד מפספסים, לא? אנחנו מחפשים את המילה האחרונה, כפי שקראת, והיא איננה. היא אף פעם לא נמצאת, זאת אומרת, אנחנו כל הזמן מנסים לאחוז באיזה, אני אמרתי לך את זה, אני חושבת, במין שוליים של איזה כנף בגד של איזה משהו בלתי נתפס, אולי אפילו לפעמים של אהוב, של שבר, של חלום, ואנחנו תמיד או מתעוררים לפני הזמן, איך אני אמרתי, מישהו שמעת לי את המצית באמצע החלום. נכון. ולא יכולתי אפילו לחבות את הסיוט, אבל אנחנו תמיד מנסים לתפוס איזה כנף של משהו שזה אצל דיטי, זה נורא ניכר לדעתי, בשירה הזאת המרפרפת, ואתה כל בוקר קם, אנחנו מתעוררים, ואיזושהי נבואה שאנחנו לא יודעת, אני אף פעם לא יודעת אם חלמת אותה, או עם איזושהי עיבוד של איזשהו משהו שניסית לתפוס מתוך הלילה, או מה זה בעצם, מה שאנחנו קוראים כל בוקר? שאלה טובה. לא תמיד אני זוכר את החלומות שלי לצערי, אני פריק של חלומות. אני מניח שאני חולם, ושהשירה שלעיתים נכתבת בבוקר, ולעיתים בלילה, היא ניסיון לעשות איזושהי הבנייה, הבנייה מינימלית של החלום, שמופיע הרבה פעמים כאוסף של טלאים, של דימויים, גיבוב של מסמנים, של מילים, של קולות, של צעקות. והשירה מנסה להכניס סדר והבנייה באופן המינימלי, הכי קרוב לחלום. ומה שמוזר, שבסופו של דבר יוצרת אנגמה חדשה. ברוב המקרים. זאת אומרת, נגיד, ניתן דוגמה אפילו אצל דיטי, אתה נשאר עם שברים של שברים, שנוצר איזשהו, זה לא תלאי חדש, משהו ש, זאת אומרת, אתה נשאר עם שברים. אתה יודע שהיה שם איזשהו משהו שלם, ואתה מקבל אותו שבור, מורכב, מוטלה, ואתה צריך לפרק אותו מחדש אולי כדי לעשות את הפענוח. כן, אני חושב שהשירה שלה מופיינת בסידור מחדש של השברים או של האותיות. לקן, ז'אק לקן אומר היבור, הוא אומר ארטיקולציה. בעברית זה היבור, זה כמו לגו.
פירוק של האותיות והרכבה מחדש. וזה בעצם אופן מסוים של הרכבה ושל פירוק והרכבה של הגוף המתענג, כדי שהגוף יוכל לחיות בעולם באופן נסבל. נכון. בלי צורך להבין, אגב, את את משמעות השיר, כן. בלי הבנה. את אמרת לי, אצלך דיתי, אלו שברי תמונה, תפוזים, רמזים, סימני דרך, צריך להטיף קריאה כדי לפענח, לא חייבים. צריך להטיב קריאה כדי לפענח, לא חייבים. השאר נהנים מהרובד הגלוי, מהקסם עצמו, בלי להבין שחתכו נערה. וואו. זה יצא פה שיר... זו שיחה שלנו. כן, ככה נשמעות לפעמים השיחות המוזרות שלנו. אגב, זה לא כל כך מוזר. אני חייב להגיד שבתור מישהו שעוקב אחרי השירה של דיטי, התפוז הוא מוטיב שמייצג באיזשהו אופן את ה... אושר הלא ברור, האושר באלף של הילדות, אותו אושר שפרויד אמר עליו, כמה הייתי מאושר בילדות, לו ידעתי את זה אז. ולקאן שטוען שהסובייקט הוא תמיד מאושר, הוא תמיד מאושר, הוא תמיד נמצא באיזשהו סוג של סיפוק, גם כאשר הוא סובל, גם כאשר הגוף מבוטר, נחתך לפלחים כמו תפוז. זה מה שלקאן אומר? תמיד, תמיד האדם מאושר? הוא לא סוג אדם, של נחמן? לא אדם, הסובייקט. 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 משהו באדם תמיד מסופק. אגב, בעיקר כאשר הוא סובל. סוג של פולניזם לקניאני. כן, לקאן היה צרפתי. והצרפתים הבינו טוב מאוד בלחתוך את הגוף ולוותר אותו בדיוק. הנה, וזה בדיוק הדימוי הזה, אני חושבת, כן. אנחנו דיברנו בדיוק על הדימוי הזה, שיש איזשהו מקסם כזה של באמת, אני לא כלכלת את הדימוי, אבל אני דימיתי איזושהי תיבה שמסתובבת, ויש איזשהו קוסם שאולי הוא זה שבעצם מספר את החוויה, מקסים את כולם, ובסופו של דבר יש איזשהו קהל נורא רעב ל... אני אמרתי לך, ללחם ושעשועי חך, ובסופו של דבר הכל נסגר באימוג'י. כן, סמיילי. איזה סמיילי, משהו ככה של... אתה מביא את הלב שלך על, על, על הפלנצ'ה, על מגש, אני כאילו קמה בבוקר, ואני נשרפת, אני לא יודעת, אני קוראת גם אתכם לפעמים, ואני אומרת, אוקיי, אימוג'י, איזה כיף, זה סוגר, סוגר דיון. אגב, יש בזה משהו... כמעט כמו שואה. אחת השאלות שלקאן שואל, הוא אומר שהאדם עומד מול השאלה, מה אחר? מה אחר הגדול רוצה שאני אהיה? כן. נגיד, כן. נתרגם את זה. מה אמא רצתה שאני אהיה? ויש אנליטיקאי צרפתי, כנראה ממוצא איטלקי בשם לזניה, שעונה בסוף האנליזה שלו על השאלה הזו. בסופו של דבר, השאלה היא, באיזה רוטב האחר רוצה לאכול אותי. וואו, איזה... מעולה. מצוין. קניבליזם. מדבר אליכן. מאוד, כן. וואו. זו פרשנות קולינרית, כן, אני באה משם. פרשנות תורלית. כן. דיטי, את רוצה לשמוע עוד שיר, אבל יותר שקט? כן, אני אשמח. אז... מה נשמע עכשיו? אנחנו נלך עד יפן, אבל לא ליפן האמיתית. ליפן אמיתית. שם קול גדול נחשב מאוד גדול, וזה יהיה סוג של גרסת כיסוי. אנברון. City side, crystal bits of snowflakes all around my head and in the wind. I had no illusions that I'd ever find a glimpse of summer heat waves in your eyes. You did what you did to me, now it's history I see. Here's my comeback on the road again. Things will happen. I will wait here for my man tonight. It's easy when you're big in Japan. When you're big in Japan. Tonight, big in Japan. Be tight,
passing silhouettes of strange illuminated mannequins. Shall I stay here at the zoo? Shall I go and change my point of view for every ugly scene? You did what you did to me. Now it's history I see. Here's my comeback on the road again. Things will happen while they can. I will wait here for my man tonight. It's easy when you're big in Japan. When you're big in Japan. Tonight, big in Japan. חוזרים לשידור, אז שימו אוזניות, ואנחנו ברדיו החיים הטובים, איתי באולפן, דיתי אלון ואבינועם חקלאי, יש בעל השטרות בשבילכם. אלן, שבנו. שבנו מגרסת הכיסוי של אמברון דיתי. וואו, ממש אהבתי אותה. הרגשת ביפן? הלוואי. גדולה? קומסי קומסה. איך אתם עם גרסאות כיסוי? מה, כיסוי הוא מכסה או שהוא חושף דווקא יותר? זה קצת כמו שיר, לא? זה קצת כמו שיר, זה המון כמו שיר. מסכות, רמזים, סימונים, כן עד הסוף, לא. השיר זה אוננות, לא? אתן יודעות... לא עד הסוף. שהמילה, למה אי אפשר למצוא את המילה האחרונה? למה? את המילה האחרונה שתגיד אותי. שתגיד אותנו, כי המילה היא תמיד דו-משמעית. תמיד היא דו-משמעית, לפחות. אבל ברובד מאוד מאוד עמוק, הכיסוי הוא מכסה וחושף באותה תנועה. זה בעצם חלק מאיזשהו אספקט טיפולי אפילו, בעצם המסמד של... בוודאי. גם כאשר אדם משקר, הוא אומר אמת, במידה מסוימת. נכון. במידה רבה הוא אומר את האמת הכי אמיתית. אני תמיד אומרת שזו אמת בדויה, כמו לקרוא לעצמך בשם את אחר, או לבחור איזושהי דמות שתייצג אותך. יש בה משהו ממך, ויש בה גם איזושהי בחירה, גם אם היא האנטיתזה, או גם אם היא הכי בדויה שיש, אני תמיד אומרת שזו אמת. כן, כי מאחורי כל אמת מסתתרת עוד אמת. למעשה, כאשר אדם בוחר לעצמו שם את, הוא נותן לעצמו שם פרטי. השם הזה מתנתק במידה רבה מהשם שנתנו לו הוריו, מכל המשאלות, התקוות, הציוויים. הגדרה מחדש, בחירה, כן. באיזשהו אני כותב או על איזה יוצר. כן. השאלה אם זה נעשה לצורך, זאת אומרת, הפרדה מהחיים הפרטיים. אני שואלת אפילו שאלה בשם... אמא שלי, אם זה נועד כדי לחסות על ביוגרפיה, להיות לא חשוף כלפי נגיד מטופלים, או כלפי החיים הרגילים שלנו, או בעצם מתוך, סתם מתוך בחירה כדי לייצר איזשהו אני חדש כותב. זה גם וגם, גם וגם. במקרה שלי, באמת בהתחלה רציתי לכתוב באופן אנונימי, רציתי להסתתר גם מפני הפציינטים וגם מפני החברים הקרובים. מפני החיים. אולי, מפני החיים הרגילים, החיים היומיומיים, המנוולים לפעמים. אז איך זה בסופו של דבר נחשף או... באיזשהו שלב נחשפתי בפני חברים, וגם כבר לא ראיתי בזה צורך. המטרה העיקרית של הבחירה בשמש בעל השטרות, שזו דמות... מסדרת ספרים של דוד שחר, אחד הכלים השבורים, של אדם בשם ברל רבן, שיום אחד עוזב את המשפחה, יורד למרתף, ומתחיל לכתוב שירה, שירה כננית. יורד למרתף? יורד למרתף. זה אחד הסימבולים שאני הכי... הירידה למרתף. כן, יש לי... למה לא מתפלא? המון שירים כאלה.
כן, עכשיו, השירה הכנענית, או בעצם הכנעניות, הפגניות הזו, האלילות, זו שמודחקת מתחת לשם אלוהים, שאפשר לשמוע שזה ברבים. כן, ואתה כותב הרבה בשם אלוהים, ובתור השבעל, איך זה מתיישב? זה סוג של סתירה, לא? זה בהחלט סוג של סתירה. הבחירה בשם השבעל השטרות, זה מעניין שהשיחה הולכת לכיוון הזה, היא מכיוון שאני תפסתי שהמונותאיזם שלי, לא האמונה הדתית, המונותאיזם, כלומר, העובדה שאני תחת הסירוס, כפי שאומר לקאן, כלומר, אני תחת החוק, תחת חוקי השפה, אני אדם נורמטיבי, סך הכל, המונותאיזם הזה הוא מייבש, אבל הוא יכול לשאוב מהמקורות המודחקים, ההתנגותיים של האלילות. כלומר, אפשר להגיד שהשירה היא מצד אחד איזו התנגות דיוניסית פגנית, אבל יד אחת אוחזת באל האחד. איך היא אוחזת באל האחד? אם היא כל הזמן, זאת אומרת, היא נמצאת במאבק, יש פה איזשהו, מה זה, דיכוטומיה, או שיש בעצם את ה... יש איזושהי אמונה? יש איזה משהו שהוא מוחלט? אני לא מדבר על אמונה דתית. לקאן לימד אותנו שה... הדת, יש בה משהו פונקציונלי. ז'אק כן. מילר, שהוא הממשיך של לקאן, אומר, למשל, היהדות היא אינה דת ואינה גזע, היא אתיקה של הפרדה. אתיקה של הפרדה מההתנגות, אתיקה של הפרדה מהמוות, מללכת עם ההתנגות עד הסוף, עד המוות. לכן, בשיחה המקדימה, כשדיברנו, שמתי לב שנגיד המוטיב של השטן כן. בחלומות מסוימים, הוא בעצם, כאשר הוא מגולם, גם בחלום, בחלומות שלך, כאשר הוא מגולם, בחלומות עצמם ובשירה שלך, זה בעצם מסע ומתן, שטן, מסע ומתן, סעי ותני עם השטן, וכל זמן שאת נושאת ונותנת עם השטן, את נשארת בחיים. כן, אנחנו נסביר רק לטובת מאזיננו הלובקים, שדיברנו בשיחה קצרה כזאת על, על ככה למטה, במרתף של הרדיו, על חלומות, ושאל אותי אם יש חלומות שחוזרים, או אם יש איזשהו משהו שהוא ככה איקוני, גם אדיתי, כיוון שאבינועם אתה עוסק בחלומות, ואמרנו שזה גם הנושא. ואמרתי שאני חולמת הרבה... על השטן. זאת אומרת, השטן הוא סוג של איזשהו באמת, אם דיברת על השבעה, על השטרות, על, ה, על האלילים, כן, יש איזשהו כוחות מתנגשים תמידיים, כן. והוא לחלוטין דמות קיימת, והוא מופיע לפעמים, הוא לא בדיוק שטן, אני קוראת לו שטן, והוא שואל אותי כל מיני שאלות, והוא מציע לי כל מיני דברים, ואני תמיד נוטה לסרב, ואז משהו מהיר אותי באמצע החלום, ואני לא יודעת אם אני יותר שמחה או עצובה שהתעוררתי מהסיוט. בדיוק. קודם כל, אני הייתי מאמר שאתה מתישה אותו. כן. את השטן? הוא בטח שמח להתעורר. אבל לקאן אומר שהסובייקט הוא חצוי. הוא חצוי. אז אפשר להגיד שמחציתו מונותאיסטית, נשמרת מההתנגות, מלעלות על המוקד, מלהישרף. השפה אולי? באמצעות השפה. באמצעות השפה עוזרת לנו בעצם באיזשהו מקום להישמר. כן. כן, בוודאי. השפה היא נתונה תחת חוקים. היא מגבילה אותנו. בסופו של דבר הסירוס הוא הסירוס באמצעות השפה. כלומר, אתה מקבל על עצמך את העובדה שאתה לא יכול ללכת עד הסוף. אתה לא יכול להרוג, אתה לא יכול להרג. סובלימציה. אפשר להגיד. כן. אבל, אבל יש משהו בסובייקט שהוא קמאה. קמאה ללכת מעבר לשפה. אני מת. להישרף. אני מת, כן, אני כל מיני, אני תופר אותך לגוף שלי. אז לא כל מיני, אתה נקרא אחר כך אולי איזשהו. נכון. דיתי? טוב, אצלי זה ציפור. מה? איזו ציפור? האמת שבכלל הזכרתם לי כשדיברתם על החלומות ועל הניתוח שלהם, שכשהייתי ילדה, היו לי חלומות קבועים, והייתי גם יכולה להחליט. קבועים. קבועים. לא קבועים. קבועים לגמרי בעין, נכון.
וממש הייתי יכולה כל להחליט מה אני חולמת מבין הפלייליסט שהיה לי, כן? באמת? כן, ועם השנים זה הלך ודאח. קבע. יודעת מה אחותי הייתה אומרת? הקבועים קבעו. אחותי הייתה אומרת כשהיינו קטנות שמה שידרו על הקיר, הייתה חושבת שזה משהו שמשדרים על הקיר מול העין. זה וזה כמו תוכנית טלוויזיה קטנה כזאת. או כמו צלויות. היינו מדברות על זה, וכן. ואם לא היו נותנים לי נגיד לראות דלס, אז הייתי חולמת נגיד את דלס. יפה, אחותך קרובה אליי מהבחינה הזאת שהיא חושבת בצורה ויזואלית. וזה משהו שאצלי גם בחלומות תופס אימפקט מאוד גדול, הוויזואליה הזאת. ככה גם הכתיבה שלך היא ויזואלית. אני ככה שוב חוזרת למקום הזה. תמיד זה נראה כמו איזה קטעי תמונה. נכון. פמוטים שנמסים, תפוזים, קרדיגן, אז תמיד נראה לי שיש איזושהי עונה, או שיש איזה משהו מאוד תחושתי. כן. וחושני. כן. כל הדברים שאני, את יודעת, מנסה, זאת אומרת, שאני לא רואה אותם. לא, את כאילו מנקת עצמך מהם? אין לי אותם, אני פשוט חושבת איך אנשים כותבים עם צבע. אני כתבת בשחורים, ואני דווקא, את יודעת, את כותבת, כן, את כותבת בשחורים, ואני זאת העיוורת בינינו באמת, כאילו מבחינה של ראייה. הרי נולדתי, אני לא יודעת על מה את יודעת. כן, אני לא רואה טוב. אני גם לא רואה טוב. ממש, אבל והייתי עם רטייה וניתוחים, וכן, וזה משהו ש... רטייה או רטיעה? רטייה ורטיעה. איך אמרת שנקראות המילים האלה שנשמעות? אקיווק. אז אתה שם, כן, אתה שם לב באמת לניואנסים האלה. אז אולי זה גרם לך לראות אחרת? אני לגמרי חושבת שזאת בדיוק הנקודה. אני גם כשאני קוראת, וטקסט מאוד חודר אליי, אני זוכרת אותו, יש כאלה שיקראו לזה זיכרון פנומנלי, אני זוכרת אותו איכשהו בנוי, את המילה מאירה אליי, זה כמו ציפור שמצייצת. בגלל זה גם, זה כמובן הראייה והקול, שזה מחדד כמובן גם את הרובד הקולי, אבל כן. כן, הכל זה המימד החומרי של המילה. מה שאנחנו עושים פה בעצם. למעשה. אנחנו פה מחיים, אמרנו שאנחנו נשכיב את המילים, אבל אני אמרתי לה שאנחנו גם נגלגל אותם על האתר, למרות שהיום כבר אין כאן תדר. וננסה, זאת אומרת, להכניס אותם לאיזושהי חיות, כי זה כל הזמן יושב על איזשהו דף או על איזשהו פיד היום. אין בכלל דף, אין אפילו נייר לאחוז. אין את החומר בכלל. אין את החומר. אין את החומר. נכון, זה הולך לאיבוד. מה אנחנו עושים עם זה? אבל לכן שירה צריכה להיקרא. היא צריכה להיקרא בפומבי, בכל, כדי להחיות אותה. בכיכרות, עם המחשפות על המוקד. כן, בדיוק, כן. אני חושב שזה הרגע שבו המחשפה צועקת, שזו השירה התאורה. חשפה התעוררה לד... וואו, כן. אולי המצית נפלה לה בדיוק עוד פעם על יד המיטה. כן. ואז היא התעוררה מהסיוט וכתבה אותו. אנחנו נחסה משהו? את רוצה להתכסות בשיר? כן, אני אומרת שיש לי... כן, אני רוצה לקרוא, אבל... זה ילדה מסודרת, היא נראית כזאת, היא בת אולפנה כזאת, היא באה עם דפים. אני באתי עם ספרים. אני פשוט מתלבטת, כי יש לי שיר שלי, אבל יש גם שיר שהוא פשוט... שלך. שלי. כן, את שלך. אז שיר מאוד אקטואלי ורלוונטי מאוד, גם למצב שבו אני נמצאת היום, נזולה ו... שיר האלרגיה למעשה. לפנות בוקר התעוררתי רועדת. החלום הזיע את כולי. אני נברתי בארון הסמיכות המאובק, כשברדיו דיברו על פריחת החצב. גם האלרגיה. קמתי. גם הרגליים קרות. אז חלום הזיע את כולי, והנה אני פה. חלום הזיע את כולי, כן. זה כמו שאמרת, אין מילה אחרונה שתגיד אותי. זה, האמת היא ש... זה מדבר אותו דבר. שהתופעה הזו של החלום, לכאן, שם לב, שאנחנו בעצם נחלמים על ידי השפה, אנחנו בעצם מדוברים. אנחנו נחלמים על ידי השפה. כן, כן, אני חושב שבשירה של שתיכן יש לזה עדות, יש לזה ידע על זה. אנחנו מדוברים, אנחנו נחלמים. זה בעצם לא, כן, זה לא אנחנו, זה היא עושה אותנו.
כן, כן, כן. המפגש עם השפה הוא מפגש פסיבי. פרויד אומר שאנחנו לוקחים אחריות על הלא מודע. אנחנו חולמים חלום, זה יכול להיות סיוט. אנחנו לוקחים עליו אחריות, כמו שאני אמרתי שאני רוצה לעשות אאוטינג לתת מודע, זאת אומרת שאני רוצה לעשות שיימינג לדברים שהם... במידה רבה השירה, כאשר היא מתפרסמת, היא לקחת אחריות על הלא מודע. אנחנו חולמים חלום, או החלום חולם אותנו, אנחנו לא בוחרים בזה, לפעמים יש שם פרוורסיות איומות, אנחנו לא מכירים את עצמנו שם, ובכל זאת זה שלנו, אנחנו כן בוחרים בזה, לא? באיזשהו אופן. כל הזמן אנחנו תמיד שואלים אומן, ויש את הקלישה הזאת של למה אתה עושה את מה שאתה עושה, או למה אתה יוצר, אני לא יכול, זה בחר בי. לא יכול שלא. יש בזה משהו, יש בזה משהו. האומנות היא אקט, היא אקט של בחירה במה שבחר בך. אנחנו לקראת סיום, מספרים לי. כל כך מהר. זה כבר נגמר, אבל יש לנו כל כך הרבה חלומות עוד, כל כך הרבה חלומות. וכבר אנחנו עוד רגע נסיים, ואני כל כך רציתי לשאול על ה... על הפליטה הפרוידיאנית ההיא, שתמיד תופסת אותנו בשיחות, והיום זה נהיו פליטות מקלדת, אם דיברנו על ההבדל שבין חומר לכתב. אז דיברנו קודם בקפה, ואנחנו ממשיכים את זה ש... אני שאלתי אותך אם מותר הלקן מן הפרויד. כן. אז באותה נשימה, מעניין אותי לדעת אם יש פליטה לקנית, כמו שיש פליטה פרוידיאנית. אני אענה על זה. פרויד טען שיש ערך גדול מאוד בפליטות פה, מה ש... כלומר, נחשף החומר הלא מודע המודחק. לקן אמר, כאן מופיע הסובייקט. הסובייקט הוא אפקט של השפה. האינטימי ביותר נחשף דווקא בטעויות, בכישלונות, בפליטות הפה. אם אין דבר כזה פליטה לקניינית, אבל מה שלקן אומר בהוראתו המאוחרת, זה שבסופו של דבר פליטת פה בממד הכי רדיקלי שלה, אין צורך לפרש אותה. פליטת הפה מראה שאנחנו באזור של הלא מודע. לא יותר ולא פחות. אנחנו באזור של הלא מודע, את חוזרת. ללא הבנה. הייתי רוצה להישאר. זה ללא נודע, אבל הלא נודע. ואנחנו לפעמים כשאנחנו בעצם מתעוררים, אנחנו רוצים להישאר הרי בחלום, נכון? יש גם את הרצון הזה. כן. אני שאלתי אותך, ואני תוהה אם הרגע הזה, שבו אנחנו מתעוררים, שאנחנו תמיד כועסים, או שלפעמים נקטע לנו החלום באמצע, זה אקראי או שזה... זאת אומרת, למה אנחנו דווקא מתעוררים ברגע שאנחנו רוצים להמשיך? שאלה טובה. פרויד אומר, כך הוא עלה על הבמה של הפסיכואנליזה, הוא פרסם את הספר שלו ב-1899, עמול כתב 1900, בשביל הפרסום, 1899, פירוש החלום. פרויד אומר שהחלום הוא ביטוי של משלה, משלה מודחקת, משלה אסורה, אפילו מילוי של משלה, והחלום נותן ביטוי מוצפן, אלא המשאלה האסורה הזו המודחקת. אבל כאשר... אמרת שיר. אבל כאשר... זה פרויד. כאשר מתקרבים יותר מדי אל המשאלה המודחקת, היא עומדת להופיע בפנינו... קראתי שירה, כן. מתעוררים. מתעוררים. אפשר להגיד שהסיוט זה הקצה של המשאלה. אנחנו רוצים לשרף, אנחנו רוצים לאחל. לקן אומר שהחלום... הוא כל כך ממשי שאנחנו מתעוררים רק כדי להמשיך לישון. יפה. אנחנו נצא עם זה לסיום. כן, אנחנו נגיד, תודה רבה, אבינועם חקלאי, יש בעל השטרות. היה נורא מעניין, והייתי מתה להמשיך. ודיתי, אנחנו ניפגש כאן, לדעתי, בתוכנית הקרובה, ונספר לכם מה יהיה בה. ואנחנו נתכסה לקראת ערב עם גרסת כיסוי של דני גלבוע, שהוא גם מקבר את, היו לי פעם עקרונות, מכרתי את כולם. אז סינגל חדש ברדיו, ואנחנו ככה נצא איתו אל הלילה, ונמשיך לישון. לילה טוב לכולם, ולחלום, לחלום. אני שוכב לי על הגב, מביט על התקרה, רואה כיצד חולפים ימיי, בבת על הגמורה,
אני שוכב לי על הגב, חושב חולם וזה, והחיים יפים יפים, ממש כמו מחזה, בלי להיות או לא להיות, אני פשוט ישנו, בלי שום דבר אשר כדאי למות למענו, בלי תקווה ובלי ייאוש, אני פשוט צופה כמו תייר על העולם, והוא כל כך יפה. היו לי פעם עקרונות, מכרתי את כולם, עסקה מוצלחת בשבילי, טובה גם בשבילה. עכשיו כשלא נשאר יותר במה להאמין, אני שוקע לעתים בהזיות על מין. פשוט ישנו, בלי שום דבר אשר כדאי למות למענו, בלי תקווה ובלי ייאוש, אני פשוט צופה כמו תייר על העולם, והוא כל כך